והלכתי עמהם ונכנסתי במדינה באיזה עיר ובאתי וראיתי שבאים אנשים אומרים איזה דבר על הצע שקוראים וורטל, שקוראים וורט ואחר כך מתקמצים אליהם עוד איזה בני אדמה שנעשה איזה קיבוץ אומרים איזה דברי הלצות, הם מכריחים ושוחקים ותתי אוזן ושמעתי שהם מדברים ניבול פה וזה אומר דברי ניבול פה וזה אומר בדקות יותר וזה צוחק ויש לו ענה וקרצה כאן בעצם מספר מה עכשיו אנחנו רואים פה בסיפור? עכשיו הקבצן החרש מספר שהוא נכנס לאותה המדינה שהתקלקל אצלם הטעם, המראה והריח והוא עכשיו מנסה לעזור להם. אז מה עושים לפני שעוזרים למדינה? מנסים לבדוק מה קורה במדינה הזאת. בואו ננסה להבין מה קורה שם כדי שנוכל לעזור להם. אז הוא נכנס. ואיפה מצאנו סיפור דומה לזה? בסיפור על המלך הענב. שהחכם של המלך הראשון מה עשה? נכנס למדינה והתחיל לבדוק מה קורה שם במדינה. אמר, אני צריך לדעת את מהות המדינה. ובדיוק הסיפור שמסופר שם זה בדיוק הסיפור שמסופר פה. גם על הנושא של הצחוק וכו' וכו'. על הכוונה לצנות, לוקחים את החיים, לא מבינים ברצינות מה קורה. כל יום מתלוצצים, עזוב, זה לא רציני. לא מתבוננים רגע מה קורה כאן. סתם ככה זורמים, בוא נזרום, בוא, לא קולטים מה, לא מתבוננים לעומק. שם גם הסברנו עוד כל מיני עניינים. בכל מקרה זה אותו בחינה. הכוונה, הקבצן אחרי שאמר, בוא ננסה להבין מה קורה כאן, למרות שבצד האמת, הקבצן ברור שהוא ידע מה קורה שם. גם אם הם לא היו יכולים לעבוד אליו, גם אם היו לו, אין פה שום בעיה, הוא יודע בדיוק מה הבעיות לפני שהוא נכנס. כי חכם אמיתי זה מישהו שהוא יודע את הבעיה לפני שהוא בכלל סיפרת לו עליה. הוא יודע בדיוק מה הבעיה שלך, הוא מכיר את כל הבעיות האפשריות, הוא יודע מה הבעיה שלך לפני בכלל שסיפרת לו מה הבעיה. אבל פה בסיפור כאילו מסופר כאילו בדק, אוקיי? בוא נתקדם. ובזה, וראיתי ששם בני אדם מריבים זה עם זה, מחמת איזה מסע ומתן, הלכו אל הבית דין לדין, הם פסק להם בית דין זה זכאי וזה חייב, ועצו מן הבית דין. ואחר כך חזרו הם התקוטטו זה עם זה, ואמרו שהם לא רוצים את הבית דין, רוצים בית דין אחר, בחרו להם בית דין אחר, ודנו לפני אותו בית דין, אחר כך חזרו הם התקוטטו, והם התקוטטו אחד מאלו עם אחר, ובכל יום בדין אחר, מעוררים ומקוטטים, בכל יום כמה בתי דינים, עד שכל העיר הייתה מלאה בבתי דינים. והסתכלתי שזה מחמת שאין שם אמת. ואתה, זה מתי דין ונושא פנים וזה, ואחר כך עברו נושא פנים לא, כי הם מקבלים, כי הם מקבלים שוחד ואין בהם אמת. מה בסיפור על המלך הענב? איך חשף החכם את הפנים של המלך הענב? על ידי שהוא חשף את השקרים של המדינה. אם אתה רוצה לראות את המלך, אתה חייב, כמו שהחכם של המלך הראשון ראה את המלך הענב, אתה רוצה לראות את המלך, אתה רוצה לראות את אלוהים, אתה חייב לחשוף את כל השקרים. ומה הקבצן אחרי שמה? ראיתי שיש להם שם קומבינות, שקרים, כולם משקרים את כולם. עכשיו, כמובן שכולם משקרים את כולם, זה גם על האדם שמשקר את עצמו, כן? כי כשהוא אומר שאנשים הולכים לבית דין, אחר כך מחליפים את הבית דין וכו' וכו', זה מדובר על האדם עצמו, שפעם אחת הוא חושב צריך לעשות ככה, פעם אחת הוא חושב צריך לעשות ככה, פעם אחת הוא חושב, כל הזמן הבן אדם משנה את הדעה שלו, למה הוא משנה את הדעה שלו? הוא שקרן. אם הבן אדם היה נצמד פעם אחת אל האמת, אמרנו, אתה לא משנה את הדעה שלך, אם הגעת לאמת, איך אתה משנה את דעתך? הרי האמת אותו אמת. יכול להיות לפי האמת אתה מתייחס שונה לדברים, כן, אבל אתה לא יכול לשנות את דעתך, דעתך היא יציבה, מוחלט, סופי. אבל האדם עצמו גם כן כל הזמן משנה דעתו, פעם הוא חושב ככה, פעם הוא חושב ככה, כל הזמן הוא משנה דעתו, ולמה? כי האדם יש לו שוחד, מה שרבי נחמן אמר, הפואנטה פה זה הנושא של קלקול המשפט, וקלקול המשפט זה כל אחד ואחד יש אצלו קלקול המשפט תיבות הדין, אצל כל אחד ואחד. ורבי נחמן אמר, הם מקבלים שוחד, ואין בהם אמת. זאת אומרת, האנשים משוחדים, האנשים משחדים את עצמם, אנשים אינטרסנטים. כמו נגיד משה, שהיה לו אינטרס, אלוהים אמר לו, לא ירנה עיניו וחי, והיה לו אינטרס, כי אם לא היה לו אינטרס, אמר לו, אלוהים, אוקיי, אני מוכן למות ולראות אותך. אבל אמר, לא, מה פתאום, יש לי אינטרס, אני רוצה להמשיך להנהיג את עם ישראל, את החבורת העבדים הזאת, להמשיך להנהיג אותם, לא מוכן לראות את אלוהים, אני אמות מחר, לא עכשיו. כמו הרבה דתיים ששואלים אותם שאלות באמונה, עכשיו אני מוסיף ומסביר, למה בעצם אני כבר מזכיר את משה? קודם כל, כי משה הוא אליל גדול, אליל גדול, וצריך לדעת לנפץ את השקר. עבודת אלילים צריך לנפץ אותה. ודבר נוסף, כי הסיפור של משה, שלא הסכים לראות את אלוהים בגלל הגאווה שלו, זה אצל כל אחד ואחד. מלא אנשים בעולם יש להם שאלות, נגיד לדוגמה הדתיים, נתחיל מהם דווקא, יש להם שאלות, והם אומרים, עזוב, אחרי שאני ארות אני אקבל תשובות.
מה זאת אומרת? איך אתה מסוגל לחיות עם חוסר הבנה? איך אתה מסוגל? אם באמת היית רוצה להבין, והיית חושב שהאפשרות היחידה להבין זה רק למות, אז היית מת. אבל אם אתה אומר, אני מוכן לחכות למחר להבין, אחרי שאני אמות, סימן שלא כל כך חשוב לך להבין. כי באמת היה חשוב לך להבין, אז כמו משה אמר, לא יהיה לי אדם וחי. אז תמות, מה הבעיה? לא, לא, אני לא רוצה, לא, לא. אז אתה לא באמת רוצה לראות את אלוהים, כן? עכשיו, לא באמת צריך למות, אבל אתה צריך להיות מוכן למות. אם אתה לא מוכן למות, אז אתה לא באמת רוצה לראות את אלוהים. הכוונה היא שיש הרבה אנשים שאתה אומר לו, בוא תנסה לחקור פה איזה נושא, הוא אומר לך, אי אפשר, אי אפשר, עזוב, זה קשה, זה מעל השכל, אני לא מסוגל, ניסיתי, לא הצלחתי, תן לי לחיות כרגיל. זה אנשים אינטרסנטים, הוא לא מחפש את האמת, הוא מחפש את מה שנוח לו. ברגע שאתה מחפש את, ברגע עכשיו, מה קורה כאן? ברגע שאתה לא מחפש את האמת, אלא אתה מחפש את מה שנוח לך, שזה נקרא שוחד, זה הורס לך את הטוב. כי אם היית מחפש רק את האמת, אז היית חי טוב באמת. אבל בגלל שאתה לא מחפש רק את האמת, לכן אתה גם לא חי טוב באמת. זה בדיוק בהפוך על הפוך. אם תחפש רק את האמת, את הטוב תקבל במילה. אבל אם תחפש את הטוב ולא תחפש את האמת, לא יהיה לך לא טוב ולא אמת. בין כך ובין כך, מה שרבי נחמן אומר, הדבר הראשון שהתקלקל אצלהם, היה קלקול המשפט, עיוות המשפט. בן אדם לא מבין את החיים בצורה נכונה. מה זה נקרא קלקול המשפט? שבן אדם מעוות את המציאות, הוא לא מבין את המציאות, הוא מפרש את המציאות בצורה שגויה, הוא פעם אומר ככה, פעם אומר ככה, למה? כי יש לו שוחד, כי אין לו אמת. אחר כך ראיתי שהם מלאים ניאוף ממש, ויש שם ניאוף הרבה עד שנעשה כיתר אצלם. ואמרתי להם, עכשיו הקבוצן אחרי שומר שהיה באותה מדינה, עוד פעם היה שם בעיה של ניאוף, עכשיו מה זה נקרא ניאוף? ניאוף כפשוטו, תאוות נשים. מה המהות של תאוות נשים? ההימשכות לחיצוני. גם בן אדם שמפנטז על איזה רכב בצבע מסוים, זה גם נקרא תאוות נשים, הוא נמשך לגוף, הוא נמשך לחיצוני. כל לבוש חיצוני זה נקרא גוף. כבר הסברתי פעם, הסברתי כבר כמה פעמים שכל התאוות בעולם זה בחינה אחת עם תאוות ניאוף, כי מה זה תאווה? תאווה זה שאתה מתאווה לצמצום. אתה רוצה משהו, משהו זה צמצום, אתה מתאווה לגוף, כל צמצום זה גוף, וכל תאווה זה התאוות לגוף, כל תאווה זה תאוות ניאוף. שבפשיטות זה אומר, ומה זה נקרא עד שנעשה כיתר, מה זאת אומרת עד שנעשה כיתר אצלם? הכוונה היא שבדרך כלל, בהיגיון, אנשים שרודפים אחרי תאוות, הם צריכים להבין שהם מסכנים, אבל בעולם שלנו, אנשים שרודפים אחרי תאוות נחשב שהם אנשים נהנתנים. הפוך, הם אנשים מוללים, הם לא אנשים נהנתנים, אנשים מוללים, הם כל כך מסכנים שהם כל הזמן רודפים אחרי התאוות שלהם, מסכנים, אין לו מנוחה, הוא לא מסוגל ליהנות, הוא כל הזמן רודף אחרי התאוות, רע לו בן אדם הזה. זה נקרא שנעשה אצלם כיתר, שהדבר הגרוע ביותר, וזה נכון לגבי כל אחד, כן? כל אחד ואחד שחושב שאם הוא ימלא את התאוות שלו יהיה לו טוב, זה נקרא שתאוות ניאוף נעשתה אצלו כיתר. זאת אומרת שהוא חושב שהמילוי התאוות זה טוב, במקום להבין שהוא בעצם צריך להיפטר מהתאוות, שיהיה לו טוב בפנים, כמו הקבצן אחרי שאמר, אני חי חיים טובים שהם בהם שום חיסרון, במקום זה האדם כמו משוגע רודף אחרי תאוות, זה נקרא שהתאוות ניאוף נעשתה לו כיתר. ואמרתי להם שבשביל זה נתקלקל אצלם הטעם הריח והמראה. כי זה המלך האכזר השאיר אצלם שלוש כיתות עבדים הנ"ל, שהיו הולכים ומקלקלים את המדינה. שהיו הולכים ומדברים ניגול פה, והכניסו ניגול פה בתוך המדינה, ועל ידי ניגול פה נתקלקל הטעם, שכל הדברים טעם מבילה, והכניסו שוחד, ועל ידי זה נחשכו העיניים, והכניסו ניוף ונתקלקל הריח. על כן, תראו לתקן את המדינה בשלוש עבירות אלו, ולחפש אחרי האנשים הנ"ל ולגרשם, ואז שתתקנו שלוש עבירות אלו, לא די שיתקן הטעם המראה והריח, כי אם גם הגלני שנאבד יוכל גם כן להימצא. בקיצור, הקבצן אחרי שאומר, תקשיבו, המלך האכזר שם לכם פה עבדים, הוא לא דפק לכם את הגן, הגן עצמו עדיין טוב, אבל המלך האכזר שם לכם עבדים ששימשו לכם את המנגנון השכלי, את כושר השיפוט, את כל שאר העניינים, ולכן בעצם מתקלקל לכם הטעם, הריח, המראה, לכן אתם לא נהנים מהחיים, לכן אתם לא רואים כמה טוב, לכן אתם לא שומעים כמה, מה שקורה כאן, את השכל האמיתי, לא נהנים מהחיים. הוא אומר, ולכן מה שאתם צריכים לעשות, אם אתה רוצה שיהיה לך חיים טובים, מה רבי נחמן אומר, מה אתה צריך לעשות? כי כל אחד ואחד הוא עצמו המדינה.
וכל אחד ואחד יש אצלו גן, וכל אחד ואחד יש אצלו גן שנותן פירות, וכל אחד ואחד יש בתוכו גם את הגנני. בתוך כל אחד ואחד יש את אותו גנני שעושה חיים טובים. ובתוך כל אחד ואחד הגנני הלך לאיבוד, ובתוך כל אחד ואחד יש את בני המדינה, שזה הרצונות של האדם. שזה הרצונות של האדם, שהם רוצים להרגיש טוב, ואז האדם סובל. ובתוך כל אחד ואחד יש גם את המלך האכזר. ויש את העבדים, ויש את כל המידות הרעות. ויש את הקבצן החרש, והקבצן החרש אומר לך, תקשיב, אם אתה רוצה חיים טובים, מה אתה צריך לעשות? למצוא את העבדים האלה, לשלוח אותם הביתה, את כל הפועלים הזרים, לשלוח הביתה. לשלוח הביתה זה פירושו לגייר אותם. אתה לא יכול לשלוח אותם הביתה, אתה גם יכול להזרח אותם. זה גם נקרא לשלוח אותם הביתה. הכוונה, תזהה אותם, תדע מי הם, תהיה מודע לקיומם. ולחפש אחר האנשים האלו ולגרשם. והוא אומר, אם אתם תגרשו אותם, אז אתם תתחילו ליהנות מהחיים, ולא רק שתיהנו מהספיחים, אלא אתם, כי הכלים שלכם יתוקנו, כי אמרנו, הגן עצמו נשאר, הכלים יתחלקלו, כלי קיבול. ואתם גם תתחילו ליהנות ממה שיש, וגם אתם תתחילו ליהנות מדברים יותר פנימיים, כי אז אתם תמצאו את הגנני, שהוא יעשה לכם חיים עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר טובים. ועשו כן, והתחילו לתקן את המדינה משלוש עבירות אלו, וחיפשו אחרי האנשים הנ"ל, והיו תופסים איזה אדם ושואלים אותו, מאחד באת לכאן? עד שנתברר אצלם האנשים שהמלך האכזר הנ"ל וגרשו אותם ותקנו את המדינה מעבירות הנ"ל. כאן רבי נחמן מסביר את השיטה שעליה אני מדבר אלפי פעמים. בנאדם שרוצה להרגיש טוב, אני אומר לו, תקשיב, שב עם עצמך, תנסה לחשוב מאיפה באים הרצונות שלך. מאיפה הם באים? מאיפה באים המחשבות שלך? מאיפה באים האמונות שלך? תבדוק, מאיפה זה בא? מה רבי נחמן כאן אומר? אומר, והיו תופסים איזה אדם ושואלים אותו, מאיכן באת לכאן? מה הקבצן אחרי שאמר לילדים ביער? מאיכן באתם לכאן? מאיפה באתם לכאן? מה הסיבה? מה הקבצן העיוור אמר? מאיכן באתי לכאן? מכלום. אני זוכר ולא כלום. אני זוכר את לא גוף, לא רוח, לא נפש, לא נשמה, אני זוכר את הכלום. המהות של תיקון המדינה זה על ידי שתברר מאיכן באת לכאן. מה זה תברר מאיכן באת לכאן? קח את כל הדברים שאתה רוצה אותם ותבדוק מאיכן באת לכאן. מה גורם לך לרצות את הרצונות האלה? איך הגעת למצב שבו יש לך את הרצונות האלה? איך הגעת לכאן? איך? מה קרה? מה בדיוק קרה? איך להשתלשלו האירועים? הרי שנולד את בדקה הראשונה שנולד את היה אכפת לך מה קורה? נו, אז איך באת לכאן? מה פתאום שעכשיו אתה רוצה שיהיה ככה ולא ככה? למה? מה הסיבה? כשאתה ילד קטן, אין לך שום חיסרון. טוב, לך בלי שום חיסרון. כשאתה מתחיל לגדול, יש לך חסרונות. אני רוצה שיהיה ככה, אני רוצה שיהיה ככה. למה? מאיכן באת לכאן? המהות, שזה נקרא ברור המדמה, עד שנתברר אצלם האנשים של המלך האכזר. כל אמונה ואמונה. כולל האמונות הדתיות. אנשים דתיים, תרחמו על עצמכם, תבינו. מאיכן באת לכאן? תפגוש את אלוהים שלך, תשאל אותו, מאיכן באת לכאן? מי ברא אותך אלוהים? הרצון של אלוהים, אלוהים אלוהים, מי ברא את הרצון שלך? איך רצית? למה רצית? מי ברא לך את היכולת לברוא? מי ברא את השינוי הראשון? מאיכן באת לכאן? כי אם הדתיים היו שואלים את אלוהים, מאיכן באת לכאן? מה הם היו מגלים? שהוא המלך האכזר. כי מה גילו? עד שהתבררו אצלהם האנשים של המלך האכזר, הם היו מגלים שהאלוהים שלהם זה בכלל השליח של המלך האכזר. למה? כי יש מעליו עוד אחד אחר שהוא טוב אמיתי. והאלוהים הזה שאנשים חושבים אלוהים, אלוהים, אלוהים כמה שהוא טוב, האלוהים הזה הוא כל כך רע, שהוא גם עושה לך רע והוא גם קוראים לך לחשוב שהוא טוב כדי שלא תילחם בו. ועוד אוסר עליך לשאול מי ברא אותו וכו' וכו' וכו'. למה? כי הוא אכזר של האכזרים, האלוהים הזה. הוא כל כך אכזר שהוא אומר לך שהוא מרמה אותך ולא נותן לך לקלוט את השקר שלו. תשאל רגע, אבל מי ברא את אלוהים? איך זה שהוא תמיד היה קם? בואי נראה שהוא תמיד היה קם. אבל למה הוא תמיד היה קם? איזה סיבה? למה? למה הוא ברא את העולם? למה בכלל יש לו רצון? למה בכלל יש לו מחשבה? למה? מאיכן באת לכאן? מה הסיבה שלך? מה הסיבת הדבר? זה הכוונה, מאיכן באת לכאן. המהות, שזה נקרא ברור המדמה. תפסיק לדמות, אל תאמין. אמונה זה בכוח המדמה. רבי נחמן אומר, תפסיק להאמין. אל תאמין, תברר את המדמה שלך.
נתחיל לבדוק מה אני מאמין, למה אני מאמין, בוא נבדוק, זה אמת או שקר, למה להאמין? תבדוק אם זה אמת או שקר, במקום להאמין כמו פסיכית, תבדוק.